כמו כל חודש חברים, גם הפעם יש לי קורקינט חדש. תכירו את הטייגר 8 של גו ווילס, טייגר 8. למעשה זה קורקינט חשמלי חדש עם צמיגים מלאים, אבל גם בולמי זעזועים חזקים מקדימה ומאחורה. בחודש האחרון נסעתי רק על הקורקינט הזה ובעצם הפכתי אותו לכלי המרכזי שלי לתעבורה פה באזור, וכמו שאתם יודעים אני מסתובב במקומות שבהם יש עליות מאוד קשוחות וירידות מאוד מפחידות. אז הטייגר 8 ידע להתמודד עם הכל בצורה מצוינת, ובסרטון הזה אני הולך לספר לכם הכל עליו. בואו נתחיל. אז אם חיפשתם קורקינט חשמלי מעודכן לשנת 2022, שיש לו סוללה חזקה ובולמי זעזועים מסיביים, הטייגר 8 הוא בהחלט אופציה שאתם צריכים לבדוק. הטייגר 8 סוללה חזקה 48 וולט 13 אמפר, שתאפשר לכם להגיע לטווח נסיעה של כ-35 קילומטרים. הפיצ'ר המרכזי פה הוא הצמיגים המלאים בקוטר 8.5 אינץ'. בגלל שמדובר בצמיגים מלאים, לא תצטרכו לדאוג לפנצ'רים או למילוי אוויר בגלגלים שלכם. הנוכחות של בולם זעזועים קדמי ואחורי פשוט משפרת לכם באופן משמעותי את הנסיעה בכל תנאי הדרך, ככה שלמרות שיש לכם פה צמיגים מלאים, עדיין תרגישו שהקורקינט נוסע בצורה יציבה ובטוחה, גם בתנאי דרך משובשים. הטייגר 8 הוא קורקינט מתקפל בעל ממדים קטנים. משקל של 20 קילו בלבד, תוכלו אפילו לקפל את הכידון שלו ולאפשר לכם נסיעה קלה גם בתחבורה ציבורית. בצידי משטח הדריכה שלכם יש שני פסי תאורה ארוכים. בקצה הקדמי שלהם יש פנס לד לבן בהיר, ומאחורה שני פנסים אדומים, ככה שיראו אתכם מכל הכיוונים. ובזמן לחיצה על הבלם, התאורה הזאת תהווה ותאפשר למי שמאחוריכם לדעת שאתם בולמים. אפשר לשלוט בהפעלה ובכיבוי של התאורה מהכידון שלכם בכל שלב. אחד הדברים הכי חשובים לי שאני בודק קורקינטים זה עניין הבטיחות, ופה בעצם יש לנו מערכת בלימה כפולה שזה משהו מאוד חשוב, אבל בגלל שאני באמת משתמש בקורקינטים האלו ביום יום, אני יכול להגיד לכם שהיה לי מצב של כמעט תאונה ודאית. בסופו של דבר נכנסתי לכיכר, הרכב שנכנס מולי לכיכר לא ראה אותי או לא הסתכל בכלל, וכמעט נכנס בי בקורקינט. היכולת לבלום בצורה מהירה פשוט הציל אותי באותה סיטואציה, והקורקינט הזה עשה עבודה טובה בכל מה שקשור לבטיחות ובלימה בזמן חירום. ואם כבר מדברים על בטיחות, לטייגר 8 יש פעמון בכידון, ובלמים מסוג ברקס עם טוף ומעצור חשמלי במנוע. בצד הכידון הכפתורים די סטנדרטיים, ויש לנו את ידית ההנאה שלנו שתאפשר נסיעה כמובן. מעבר לזה יש לנו גם את המסך הזה שיראה לנו באיזה מהלך אנחנו כרגע נמצאים, ונוכל לברור אותו מבין שלושה מצבים. הילוך ראשון לנסיעה איטית יותר, והילוך שלישי לנסיעה מהירה ביותר שאנחנו יכולים להגיע אליה. פה גם נוכל לראות את מד המהירות שלנו שיראה לנו בכמה כמה שאנחנו נוסעים, ולקבל נתונים על הנסיעה, כמו טווח הנסיעה שלנו כרגע, אודומטר, וגם מד צריכה למצב הסוללה. משקל הנסיעה המרבי של הטייגר 8 הוא 120 קילוגרם, ומשטח הדריכה שלו היה מאוד נוח עבורי. הקורקינט מגיע גם עם התיק הגדול הזה שיכול בקלות להחזיק את המתן שלכם ועוד הרבה דברים נוספים. אז אחרי חודש עם הטייגר 8 אני יכול להגיד לכם בוודאות שאחרי שבדקתי כבר כמה קורקינטים צמיגים מלאים, זה כנראה הקורקינט הכי נוח שיצא לי להיות עליו באופן כללי, כי אני לא צריך לדאוג לפנצ'רים, וגם זה הרגיש שהבולמי זעזועים באמת מאפשרים לי להרגיש את הנסיעה, למרות שאין פה אוויר בצמיגים שלי. חוץ מזה, בסוף מדובר בקורקינט יחסית לא יקר למה שהוא מספק. אם אתם צריכים כזה קורקינט, נשים לכם בתיאור של הסרטון קישור לעוד פרטים ומחיר מעודכן. אני אמשיך לסקר עוד קורקינטים, יש לי עוד אחד בדרך. אתם מוזמנים לכתוב לי בתגובות מה חשבתם על הקורקינט הזה ובאיזה קורקינט אתם משתמשים, או שאלות באופן כללי ואני אנסה לענות לכם. בכל הצדדים שלי יש קישורים לסקירות אחרות של קורקינטים שעשיתי, כולל כמה קורקינטים חדשים ממש מהשנה האחרונה, ואני אראה אתכם בסקירות הבאות. תודה רבה שצפיתם, ביי ביי.